דוקטור דונה עדנה שללה משרתת מזה 30 שנה כמחנכת, חוקרת וכמנהלת בתחום הבריאות, ומשמשת החל משנת 2001 נשיאת אוניברסיטת מיאמי בארצות הברית. מעורבותה רבת המשמעות בתחומי הבריאות מתפרסת על שנות עשייה רבות. במהלך שירותה כשרת הבריאות בממשלו של הנשיא קלינטון, הפכה את תחום הביטוח הרפואי זמין למיליוני ילדים ובני נוער. היקף החיסונים היה אז הגבוה ביותר בהיסטוריה של ארצות הברית. בשנת 2007 מונתה על ידי הנשיא ג'ורג' דאבליו בוש, יחד עם סנטור בוב דול, להנהיג את הוועדה לטיפול בחיילים פצועי מלחמה, בשיקומם ושילובם מחדש במסגרת האזרחית. בחודש יוני 2008 הוענקה לדוקטור דונה עדנה שללה מדליית החופש מטעם הנשיא, העיטור האזרחי המכובד ורם המעלה ביותר בארצה. כנשיאת אוניברסיטת מיאמי בארצות הברית פועלת דוקטור עדנה שללה רבות לקידום שירותי הבריאות לאוכלוסיות נחשלות בהאיטי. ובשנת 2010 קיבלה את פרס נלסון מנדלה על מחויבותה לסיום האפרטייד וקידום מעמדה של הדמוקרטיה בדרום אפריקה. מכוח משרתה הרמה, מנחילה דוקטור עדנה שללה לדורות הבאים מסר חשוב בדבר חשיבותו ומשמעותו של השירות והשליחות הציבורית לטובת האדם והחברה. על כל אלה, מצאה ועדת הפרס את הדוקטור דונה עדנה שללה, ראויה לעיטור הרמב״ם לשנת 2011.